טוב, רבותיי, מתחילים להמריא. בשם השם נעשה ונצליח. בזכות רבינו הקדוש, בזכות רב נתן, בזכות כל הצדיקים. אדינוי ספסי תפתוח, ופי יגיתי לוסכו. סייעתא דשמיא, היום נלמד תורה קכ"ט, פרשת השבוע, ארץ אוכלת יושביה. תורה קכ"ט. אומר רבינו הקדוש, כשמקורב להצדיק, אף שאינו מקבל ממנו כלל, הוא גם כן טוב מאוד. מה הכוונה שהוא לא מקבל מהצדיק כלל? זה רבינו אומר בסוף התורה, שקשה לו לשבור תאוות גופו. אומר רבינו, והאמונה לבדה שמאמין בהצדיק, מועיל לעבודת השם יתברך. עצם אמונה שאדם מאמין בצדיק זה מועיל לעבודת השם יתברך. ומסביר רבינו, רואים כי טבע האכילה שהמזון יתהפך לניזון. רואים שהטבע של האכילה שהמזון יתהפך לניזון. כגון, כשהחי, בעל חי אוכל לצומח, כגון עשבים, מתהפכין העשבים לחי. כשנכנסים בתוך מאה, רואים בעל חי אוכל לצומח, כגון עשבים, אז עשבים האלו נתהפכים לחי כשנכנס לתוך המעיים של הבעל חי, אז זה כבר לא עשבים, זה כבר בעל חי, זה כבר נהפך חלק מהבעל חי, שנהיה מזה דם של הבעל חי, שנהיה מזה בשר מהבעל חי, וכן מחי למדבר, כשהמדבר אוכל החי, כשאדם אוכל בעל חי, אוכל בשר מהחי, נתהפך החי למדבר, כשזה נכנס לתוך המים של המדבר, ולכל מקום שנכנס לשם המזון שנתחלק לאיברים, נתהפך למהות האיבר ממש שנכנס לשם, כגון, החלק מהמזון שנכנס למוח, נתהפך למוח, ונכנס ללב, נתהפך ללב, וכן לשאר האיברים. אז זה המשל שרבינו מביא, שרואים הטבע של האכילה שהמזון יתהפך לניזון. כמו שרבינו העריך פה במשל. אומר רבינו אותו דבר, וזהו ארץ אוכלת יושביה. רבינו עכשיו מסביר את הפסוק, ארץ אוכלת יושביה. כי ארץ הוא בחינת אמונה. כמו שכתוב בתהילים פרק למד זין שכון ארץ, הוא ראה אמונה. אז רואים שארץ זה אמונה, וזהו אוכלת יושביה. על ידי אמונה, אומר רבינו, אתה תהיה נאכל לאותו הדבר שאתה מאמין בו. אתה מאמין בצדיק, אתה תהיה נאכל למהות של הצדיק. כי כשנכנס לארץ, שארץ זה בחינת אמונה, נאכל אצלה, הוא נאכל לאמונה שהוא מאמין בו. היינו שנתהפך למהותה, היינו כשדבוק להצדיק הוא מאמין בו, כשאדם דבוק להצדיק הוא מאמין בצדיק, שהאמונה זה בחינת ארץ, נאכל להצדיק ונתהפך למהות הצדיק ממש. אז אדם נאכל להצדיק ונתהפך למהות הצדיק ממש. כמו המזון, הטבע של אכילה שהמזון יתהפך לניזון, כן, בדיוק אותו דבר, שאדם מקורב לצדיק ומאמין בו, הוא יהיה נאכל למהות של הצדיק. ארץ, אמונה, ארץ זה אמונה, אוכלת יושביה. האמונה אוכלת אותך, במה שאתה מאמין, אתה תהיה נאכל לאותו הדבר שאתה מאמין בו. אתה מאמין בצדיק, אתה תהיה נאכל לצדיק. עכשיו, מה שצריך להבין פה, לכאורה, למה רבינו צריך כל כך הרבה להאריך במשל? היה לכאורה מספיק להגיד כי טבע האכילה שהמזון יתהפך לניזון, ומספיק, למה רבינו צריך להאריך פה כגון כשהחי אוכל לצומח, כגון עשבים, מתהפכין עשבים לחי כשנכנסים בתוך מאה, וכן מחי למדבר, כשהמדבר אוכל החי, נתהפך החי למדבר, ולכל מקום שנכנס לשם, שנתחלק לאיברים, נתהפך למהות האיבר ממש שנכנס לשם, כגון החלק מהמזון הנכנס למוח, נתהפך למוח, ונכנס ללב, נתהפך ללב, וכן לכל שאר האיברים. לכאורה, כל השורות האלו,
זה מיותר. אנחנו מבינים את זה מעצמנו. כשרבינו אומר לנו שטב האכילה שהמזון יתהפך לניזון, כולנו כבר מבינים את כל מה שרבינו כותב כאן, איזה חורה בשביל מה רבינו כל כך מעריך. ולרבינו פה ודאי יש הרבה פנים לתורה, אבל מה שחשבתי בסייעתא דשמיא, מה שנוגע לנו לעובדה למעשה, שנוכל להתחזק על ידי זה, ורבינו רוצה פה להמחיש לנו, ונסביר לכם. אני בא אליכם רבותיי, ואומר לכם רבותיי, אני בעל מופת גדול. אתם שומעים? אני בעל מופת גדול. אז אתם כולכם מסתכלים עליי, מעניין איזה בעל מופת אתה? אז אני אומר לכם, בואו איתי, אני אראה לכם מופת גדול. טוב, אתם כולכם באים איתי, הולכים לסופר. הולכים לסופר, אני ניגש לאחד המדפים, איפה שיש הוואפלות. אני אומר לכם, תראו, החביל הוואפלה הזה, אני מוציא, אתם רואים, חביל הוואפלה הזה, עד מחר בבוקר אני עושה, שהוא בא לבית הכנסת, מניח תל את התפילין, מתפלל לקדוש ברוך הוא. מה אתם אומרים? אה? כזה בעל מופת אני. אז אתם כולכם חושבים, כזה בעל מופת, צריך לפרסם אותו בכל העולם. אם הוא יכול לעשות כזה מופת, שוואפלה יכול להניח תלת תפילין, יתפלל, בטח זה יושב עם מופתים גדולים. זה עוד מעט יעמוד בתור שנה שלמה, אלא אצלך. כאילו מופתים אתה יכול לעשות. אני אומר לכם, בואו איתי הלאה. בואו ניסע לאיזה מושב פה, קרוב לפר יונה, ואני אראה לכם איזה מופת אני יכול לעשות עוד. ניגשים לאחד הרפתות שם, ואני מצביע על פרה פלונית. אתם רואים מה הפרה הזאת? עד מאחר בבוקר הוא בבית הכנסת עם תלית ותפילין מתפלל לקדוש ברוך הוא. חביבי. באמת, בעל מופת גדול? איך אני עושה כאלה מופתים רבותיי? פשוט מאוד! אני פותח את החבילה ואפלה, מוציא ואפלה אחד, בברך, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא מיני מזונות, ואני אוכל אותו. זה נכנס לתוך המים שלי, וזה מתעכל שם, וזה כבר לא ואפל, זה כבר אליהו, שמעזרת השם, אחר בבוקר, יקום, בריא ושלם, הולך למקווה, הולך למניין, מתפלל, תלית ותפילין. לוקחים את הפרה הזאת, שוחטים אותו, עושים אותו על אש, לא צריך למלוח אותו, אפשר לשים אותו על אש, יוצא כל אדם, ואני מברך על זה שהכל נהיה בדברו, אוכל אותו, נכנס לתוך המים שלי, אז זה כבר לא פרה, זה כבר קוראים לו אליהו. אז רבינו רוצה להמחיש לנו, להגיד לנו, האדם מסתכל על עצמו, אנחנו גם רוצים להיות בני אדם. כל אחד יש לו נפש בהמית. דהיינו, התאוות, המידות רעות, השם ירחם, שזה ממש בהמיות. ורוצים להתפטר מכל התאוות והמידות רעות, ורוצים להיות בני אדם, רוצים להיות צדיקים, אנשים כשרים. אז אנחנו מנסים שבוע, חודש, רבע שנה, חצי שנה, שנה, עוד שנה, עוד שנה, עובר חמש שנים, עשרה שנים, לא רואים באופק שאני פעם יהיה בן אדם, שאני פעם יצא מהתאוות ומידות רעות שלי. אני לא רואה שאני פעם יהיה בן אדם, שהנפש הבעמית שלי פעם יהיה בן אדם. אני לא רואה את זה באופק. אני רק רואה, תמיד אפילו נהיה יותר ויותר גרוע. בא רבינו וממחיש לנו, כמובן רבותיי, כל אחד מבין שהוואפלה לא יכול להחליט, הוא רוצה להיות בן אדם מעצמו, הוא אף פעם לא יהיה בן אדם. הפרה רוצה להחליט שהיא רוצה להיות בן אדם, היא אף פעם לא תהיה בן אדם. הוואפלה והפרה וכל דבר, כל דבר מן הצומח, כל דבר מן החי שרוצה להיות בן אדם, צריך את הבן אדם שיוכל אותו שיהיה בן אדם. אז כן, רבינו אומר לנו גם אנחנו, אנחנו לא יכולים להיות בני אדם. בכוחות שלנו, אף פעם זה לא יהיה. אבל יש דרך שנוכל להיות בני אדם, שנוכל להיות צדיקים. על ידי הצדיק, כמו הוואפלה והפרה, על ידי הבן אדם הוא יהיה בן אדם, ככה אנחנו על ידי הצדיק נהיה צדיקים. איך? על ידי שאנחנו מאמינים, מקורבים ומאמינים בצדיק. אז אנחנו נהפכים כמו אכילה, כמו מזון, שהטבע של המזון יתהפך לניזון. אנחנו נהפכים כמו אכילה, והצדיק אוכל, כמו אוכל אותנו, ואז אנחנו נהפכים להיות כמו הצדיק. רק רבינו, עכשיו את השני חלקים הבאים אנחנו עכשיו נדלג, זה בעזרת השם בשבוע הבא נלמד, על השבוע אני רוצה לדבר על אמונת צדיקים.
אך אף על פי כן, תראו בקטע האחרון, אך אף על פי כן, זה לא מספיק אמונת חכמים לבד, אלא צריך עוד תנאי. אך אף על פי כן, העיקר תלוי ברצון. אם רצונו חזק מאוד להתקרב לשם יתברך ולעבוד אותו, אם אדם, מה, למה הוא מתקרב לצדיק? מה רצונו בזה? רצונו בזה לעבוד את השם יתברך. הוא רוצה לידי הצדיק שיזכה לעבוד את השם. רק שקשה לו לשבור תאוות גופו. זה פירוש שהוא לא מקבל מהצדיק כלום. כלל. עדיין התאוות אצלו בתוקף עוז. קשה לו להתגבר על תאווה הידועה, קשה לו להתגבר על תאוות אכילה, קשה לו להתגבר על תאוות ממון, על תאוות כבוד, ועם המידות קשה לו להתגבר. אומר רבינו, אבל אתה רוצה? אתה רוצה להיות נקי מכל התאוות המידות רעות, ואתה מקורב לצדיק. אזי, רק מה, שקשה לך לשבור תאוות גופו, אזי אומר רבינו על ידי התקרבות אמונת הצדיקים, ובחינת אכילה, אתה נהפך להיות בחינת אכילה, ונאכל הצדיק. כמו הוופלה שאת אוכל, זה נהפך למציאות שלך כבר? כמו שאתה אוכל חתיכת בשר מהפרה, אז זה כבר, את לא פרה, זה כבר אתה? ככה אתה גם כן, על ידי התקרבות ואמונת הצדיק. ובנוסף, מה אתה רוצה מהצדיק? להתקרב לקדוש ברוך הוא, לעבוד אותו? רק בינתיים קשה לך לשבור את תאוות הגוף, אז בסוף אתה תהיה נאכל הצדיק. או, זה, עוד מעט נגיע לזה. עוד מעט, בסדר? בוודאי שכן, אבל עוד מעט נסביר מה זה פירוש. מה רוצים איתנו? אם זה דברים בשמיים או מעבר לים, או זה מאוד מאוד קרוב אלינו, מה שהצדיק אומר. זה עוד מעט נראה. אז על כל פנים, אדם שרוצה לעבוד את השם יתברך, רק קשה לו לשבור תאוות גופו, אומר רבינו על ידי התקרבות ואמונת הצדיקים, הוא בחינת אכילתה נהפך לבחינת אכילה, ועל ידי זה אתה נאכל להצדיק. ותהיה גם אתה צדיק. היינו שנתהפך למהותו כנזכר לאל. אתה נהפך למהות של הצדיק. כמובן, לא קונקורנס, אתה רק תהיה חלק מהצדיק. ותלוי כמה אתה משקיע, אז אתה יכול להיות חלק מהמוח, חלק מהלב, ואם לא, אפילו אם תהיה ציפור מהצדיק, זה גם כן נפלא מאוד מאוד מאוד. אבל עדיף להיות זנב לאריות ממה שהיות ראש השואלים. הזנב של האריה יותר, הרבה יותר מהראש של השואל. אז מילא, אל תוותר אם אתה רואה שרק אתה יכול להיות רק חלק מהציפור של הצדיק, אז אם כן אני מוותר. לא, אל תוותר, זה דבר גדול. זה עדיף להיות חלק מהציפור של הצדיק ממה שלהיות המוח לא מהצדיק. אך אם אין רצונו כלל לעבוד את השם, אם אין לו שום רצון, אני לא מכיר כזה יהודי שאין לו שום רצון, אבל אם יש כזה יהודי שאין לו בכלל שום רצון לעבוד את השם, לא יועיל לו שום התקרבות לצדיקים. אם אתה בכלל לא רוצה לעבוד את השם, זה לא יעזור שום התקרבות לצדיק. והוא בחינת מזון שאינו נתהפך לניזון, כגון אם אוכל אכילה, שאין הטבע סובלת אותו, אדם אוכל דבר שהוא הטבע שלו לא סובלת אותו, אזי אינו מתעכל, זה לא מתעכל אצלך, ואינו מתהפך לניזון. אלא מה קורה? רק הגוף מקיע אותו, הגוף מוציא אותו. כן, הוא בחינה זו ממש. בן אדם שבכלל, בכלל לא רוצה לעבוד את השם, אין לו שום שום רצון. אם יש לו משהו רצון, אז זה כבר בסדר. אבל אם אין לו שום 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 רצון לעבוד את השם, זה בוודאי אף אחד לא פה מאיתנו, כי אינו, אז אינו נאכל כלל הצדיק, אז הוא בכלל לא נאכל הצדיק. אף שמקורב אצלו, כי הצדיק אינו יכול לסבלו, הצדיק לא יכול לסבול כזה בן אדם, שבכלל, בכלל לא רוצה את התכלית, אז בשביל מה אתה חי, בשביל מה, אז מה אתה מחפש את זה? אז לך ממני, לא רוצה אותך. אז הצדיק מקיא אותו, ובחינת הכתוב בארץ ישראל, כאשר קאה את הגוי, גם בארץ ישראל כתוב, ארץ ישראל מקיאה את מי שלא ראוי להיות כאן. דהיינו שאינה יכולה לסובלו להיות נאכל אצלה שיתהפך למהותה, רק היא מקיאה אותו, השם יצילנו. אבל בכל אופן נחזור, ברוך השם, כולנו בלי יוצא מהכלל, וגם כל אלו שישמעו את הקלטת ואת הדיסק, ודאי כולם רוצים לעבוד את השם ברוך השם. אז יש לנו פה עצה נפלאה, איך אפשר לזכות
להיות צדיק, לצאת מהבהמיות שלנו. אומר רבינו, על ידי שאתה מקורב לצדיק ואתה מאמין בו ואתה רוצה לעבוד את השם, אז בסוף, בסוף אתה תהיה נאכל למות של הצדיק. זה יכול לקרות בגיל 80, בגיל 90, בגיל 120, וזה יכול גם לקרות כשאתה רק תסגור את העיניים ותגיע למעלה ואז רק תזכר. וזה עוד מעט נראה במדרשים ובכתבי ארי, דברים נפלאים. אבל זה מה שיקרה בסוף. זה חייב לקרות איתך. אם אתה מקורב לצדיק ומאמין בו, אתה בסוף תהיה נאכל למות של הצדיק. גם אתה תהיה צדיק. לא קונקרנס, אתה תהיה חלק מהצדיק. והנה נקרא עכשיו ברוכות צדיקים. יש לו ברוכות צדיקים, זה ספר מאוד ידוע, אחד הספרי מוסר מאוד מקובלים בכל כתבי תבל. הוא מדבר פה בשער 13, בשער הרצון. הוא מסביר מה זה רצון. הוא בעצם עושה, הרצון זה בעצם יוצא כאן, הרצון זה אמונת חכמים. הרצון זה אמונת חכמים, ואתה רוצה לעבוד את השם. כמו שרבינו אומר, כמו שלמדנו עכשיו. אתה מאמין בצדיק, ואתה רוצה לעבוד את השם יתברך. אומר פה, וכן אמר שלמה המלך, ושומע לעצה חכם. אינו רוצה לומר לשמיעת האוזן לבד, אתה שומע לעצה של החכם לבד. זה לא הכוונה רק לשמוע, אלא שומע פירושו שהוא שומע לעצת חכם ומתרצה לעשות כאשר יגידו החכם. בקיצור, הוא אומר פה אמונת חכמים. מה זה אמונת חכמים? בגלל רבינו בתורה חף א', שזה הולך על פרשת בעלותך את הנרות, שם רבינו מדבר מקדושת שיבת הנרות. אז רבינו מדבר שם על שמיעת האוזן, שזה אמונת חכמים. שמיע את האוזן, הכוונה אמונת חכמים. אבל מה הכוונה אמונת חכמים? אתה מאמין בחכם ומתרצה לעשות מה שהחכם אומר לך. אבל מה רבותיי? אבל עדיין הוא לא יכול לעשות מה שהצדיק אומר לו. קשה לו. קשה לו לשבור תאוות גופו, כמו שלמדנו כאן בליקוטי מוהר"ן. הוא מקורב לצדיק, מאמין בצדיק, ורוצה לעבוד את השם יתברך כמו שהצדיק מלמד, אבל קשה לו לשבור תאוות גופו. ואומר רבינו, למדנו עכשיו, כזה אחד, על ידי זה בסוף הוא יהיה נאכל למות של הצדיק. בסוף, זה כך, זה לא הוקוס פוקוס. בפרה, אתה שחרת אותו, שם אותו לאש, תוך שעתיים הוא כבר בן אדם. אבל אצל הבן אדם זה יכול לקח שנים על גבי שנים. גם בכל זאת אתה לא פרה, אתה בן אדם, יש לך בחירה, זה לוקח זמן. סך הכל גם הפרה כמה היא חיה, 13 שנה. אז לפי זה, אז תוך שעתיים הוא יכול להפך להיות בן אדם. אבל בן אדם שחי 70, 80, 120 שנה, אז ייקח, קח יותר זמן. אבל בסוף אתה תהיה נחל למות של הצדיק ותהיה צדיק גמור. והנה, ארוחת צדיקים מביא ראיה על זה שהוא אומר כאן, מה זה רצון? שהוא שומע לעצת החכם, הוא מתרצה לעשות מה שהחכם אומר. אתם שומעים? מה זה נקרא שמיעת האוזן? שהוא שומע לעצת החכם, אבל לא שמיע לבד, אלא הוא מתרצה מה שהחכם אומר לו לעשות. אבל עדיין לא יכול לעשות. הוא רק מתרצה לעשות. אבל לעשות בפועל קשה לו. למה? יש לו תאוות. קשה לו לשבור תאוות גופו. הוא מביא ראיה על זה. אמר רבי אבאו. זה מדרש. לעתיד הכל עתידים להיות צמאים כנגד מי ששמע ללוקים. לעתיד לבוא, כולנו נהיה לשון תמוע. כנגד מי ששמע ללוקים. ואומרים, אנחנו כולנו נגיד, מי הוא זה שפל, שלא קרא ולא שנה, והרי הוא יושב עם האבות ומשיח עמהם. מה יהיה שם? לעתיד לבוא, אנחנו נראה כזה מין דבר. נראה שם בן אדם, שיקרנו אותו בעולם הזה, כולנו יקרנו אותו כאן בכפר יונה, שהיה אדם שפל, שלא קרה ולא שנה. מה זה קרה? מה זה שפל שלא קרה ולא שנה? אם אתה אומר לי שפל שקרה ושנה, אז אני יודע, זה תלמיד חכם, צדיק, עם הרבה ענווה. שפל ברג. אבל כשאתה אומר לי שפל שלא קרה ולא שנה, מה פירוש הדבר?
אדם מאוד מגושם, מאוד מאוד מגושם, חתיכת בהמה ממש. מכין עצמה איזה חמש סנדוויצ'ים, יוצא לרחוב ומתחיל לאכול ככה ברחוב. ושתי בקבוק עם קוקה קולה וככה שופך לתוך הבטן. ככה, בלי כוס. ככה. זה אדם שפל שלא קרה ולא שנה. משהו כזה, מסוג הזה. אדם מאוד מגושם. מאוד מאוד מגושם. שפל שלא קרה ולא שנה, אדם מאוד מגושם. רגזן גדול. כל דבר מרגיז אותו, כל דבר הוא כועס. קשה לעמוד בדל אדמות שלו, שפל שלא קרה ולא שנה, כן. ומה נראה אותו אחת? למעלה בעולם האמת, רואים אותו יושב שם, בהיכל של האבות הקדושים, אברהם יצחק ויעקב, הוא משיח עמהם. אז כולנו נהיה צמאים, מה זה עושה כאן? מה הוא עושה כאן? מה? פה זה גם כן עולם של שקר, פה יש גם כן פרוטקציות, פה גם אפשר לעבוד, לתת שוחד. מה זה הדבר הזה? הרי פה זה עולם של אמת. מה השפל הזה, שלא קרה ולא שנה, איך הוא יושב עם האבות ומשיח? מה הוא משיח עמהם? מה יכול לשיח עמהם? אפילו לא ידע לקרוא בסידור, לא ידע. אז מה יש לו לדבר עם האבות? כולנו נהיה צמאים. מה, זה גם עולם ששק. עכשיו ניגענו לעולם האמת. ושוב אנחנו רואים פה מלא שקרים. מה קורה כאן? והאלוקים, הקדוש ברוך הוא יאמר להם, הקדוש ברוך הוא יענה לנו תשובה. מדרש רבותיי. והאלוקים יאמר להם, הקדוש ברוך הוא יגיד לנו, מה אתם צמאים? למה אתם לא מבינים? למה זה יושב עם האבות? לא זכו אלו, אלא מפני ששמעו אליי. אתה יודע למה אלו השפלים שלא קרו ולא שנו, זוכים לשב עם האבות? ומשיחים עמהם? אתם יודעים למה? בגלל ששמעו אליי, שמעו לקדוש ברוך הוא. ויש פסוק, תכף נסביר מה פירוש ששמעו אליי, ששמעו לקדוש, מה פירוש ששמעו? שנאמר, והקדוש ברוך יזכיר לנו פסוק במשלה, שלמה המלך אומר במשלה, אוזן שומעת הוכחת חיים, בקרב חכמים, תלין. האוזניים ששמעו תוכחת חיים, הוא יהיה בין החכמים. מה היה עם האדם המגושם הזה? הוא היה בא כל שבוע לשיעור כאן. ביום חמישי בערב היה פה מגיע לשיעור. והביא איתו גם כן איזה חמש סנדוויצ'ים. והוא גומר אותם כאן בשיעור. שתי בקבוקי קוקה קולה, ככה. היה שף שם בפינה. לא אתם, מחורכם. כן? ומה היה איתו? הוא היה יושב עם פפה, אתם לא ראיתם אותו, אני ראיתי אותו כל הזמן. אתם כולכם הסתכלתם עליי, אני ראיתי אותו כל הזמן. היה יושב כאן בפפה הוא, ובולע כל מילה מה שמדברים כאן. ובסוף השיעור הייתי שומע אותו, אולי זה אפילו נמצא בדיסק עם המיקרופון הזה, אולי זה קלט אפילו. אבל אני שמעתי אותו אומר, הלוואי וגם אני אזכה. הוא שמע לעצת חכם, הוא מתרצה לעשות, אבל היה קשה לו לשבור תאוות גופו. הוא יושב למעלה עם החכמים, עם הצדיקים, בגלל אוזן שומעת הוכחת חיים, בקרב חכמים תלין. האוזן ששמעת הוכחת חיים, והתרצה לעשות, רק בפועל לעשות, היה קשה לו, היה לו גוף מאוד מגושם, גוף מאוד אחור, גוף מאוד מאוד, עם נפש בהמית חזקה מאוד, שהיה לו קשה לשבור תאוות גופו, כמו שרבנו אומר. וחייבים להגיד שהוא ככה נפטר מהעולם, שבאותו היום גם כן, אשתו הרגיזה אותו, והוא שבר שמשה חצי שעה לפני הפטירה, עוד הספיק לשבור שמשה בבית מרוב שהוא התרגז. ככה חייבים להגיד רבותיי, למה? אם הוא כבר עשה תשובה וכבר נהיה אברך כולל, אז כבר לא נהיה צמאים שם, לא נהיה צמאים שם. אלא גם ביום התירה הוא עדיין נשאר שפל שלא קרה ולא שנה. אבל מה? הוא לא רצה ככה. הוא תמיד רצה להיות תלמיד חכם, עובד השם. הוא תמיד שמע לדיבורים של הצדיק, לדיבורים של רבן הקדוש. והוא התרצה למה שרבן אומר, שבאמת הוא יודע, מודע לו, שכל התאוות רעות, המידות רעות, זה לא ככה. זה לא יפה ככה להתנהג. אלא הוא יודע שצדיק, ותמיד הוא ראה את הצדיקים, הלוואי וגם אני אזכה להיות כמו העם. הוא שמע עם דיבורים, הוא לא התנגד, הוא לא אמר, פתאום. לא, הוא שמע אותם, אמר, נכון, ככה, ככה צריך יהודי לראות. ככה צריך להיות יהודי.
להתגבר על תאוות אכילה, להתגבר על תאווה כזה ולדבר על תאווה כזה, להיות עובד השם. הוא רצה, הוא היה מאמין בחכמים והיה דבוק בהם. פה בעולם הזה הוא לא זכה. פה הוא היה שפל שלא קרה ולא שנה, אבל לעתיד לבוא הוא יזכה לשב עם האבות ומשיח עמהם. למה? שנאמר אוזן שמע תוכחת חיים בקרב חכמים תלין. אתם שומעים? פיליפ להוט, מה היהודי יכול לזכות רבותיי? על זה אמונת חכמים, ואתה מתרצה, אתה לא מתנגד מה שחכם אומר. אבל פי שתורש שאתה רחוק מאוד מכל וכל, אבל אתה מתרצה מה שחכם אומר. אתה אומר זה האמת, ולוואי ואני גם יזכה. עוד מי אתה מדבר, מי מדבר עוד שאתה מתבודד על זה, אומר לקוטי תפילות על זה, מבקש רחמים. רק מה? במציאות, כמו שרבינו אומר, קשה לך לשבור תאוות הגוף? שפר שלא קרה ולא שנה? פילי פלאות רבותיי. ומסיים, האורך הצדיקים מסיים, בשאר הרצון הוא מסיים, אין בעולם טוב כשמיעה. אין בעולם טוב כשמיעה. מה זה שמיעה רבותיי? אמונת חכמים, ומתרצה לעשות מה שחכמים אומרים. זה אמונת חכמים. זה לא אומר שהוא יכול לקיים. יכול להיות שהוא לא יכול לקיים, אבל הוא רוצה לקיים מה שהם אומרים. הוא משתדל כמה שהוא יכול. זה נקרא אמונת חכמים. אז אומר האורחות צדיקים, אין בעולם טוב כשמיעה, אין בעולם טוב כאמונת חכמים, שאתה מתרצה לעשות מה שחכמים אומרים. הוא מביא ראיה ממדרש, וכן אמרו בשמות רבה, במדרש רבה, ספר שמות, פרק חף זיים. אומר המדרש, נפל אדם מן הגג. אדם היה צריך משהו לעלות על הגג, לתקן שם את הדוד שמש. ומסכן נמעד, ונפל מן הגג, ונשתברו איבריו. כל איברים שלו נשתברו. אז כמובן, לוקחים אותו מהר עם אמבולנס לבית חולים, לחדר מיון, עושים לו רנטגן על כל הגוף, וצריך רטייה ותחבושת על כל איבר ואיבר מאיבריו, ועצם מהצרף, אי אפשר לתת לו זריקה אחת, או כדור אחד, או תחבושת אחת, וזה ירפא כבר הכל. אלא צריכים, על כל עבר ועבר מעבריו, על כל עצם מהצרף, צריך תחבושת, זה רטייה. אומר המדרש, אבל ברוכניות זה לא ככה. והחוטא, אומר המדרש, והחוטא אשר יחטא בכל עבריו, אדם שהשם יציל אותנו. חטא בכל איבריו, שנאמר, יש פסוק בישעיהו, מכף רגל ועד ראש אין בו מתום, והנה אומר המדרש, והנה השם יתברך, מרפא כל איבריו ברטייה אחת. הקדוש ברוך הוא מרפא את כל החטאים שלך, מה שפגמת מכף רגל ועד ראש, הקדוש ברוך הוא מרפא אותך ברטייה אחת בלבד. ומה זה הרטייה? אומר המדרש, והשמיע את האוזן. שנאמר, עטו אוזניכם ולכו אליי, שימו ותחי נפשכם. דהיינו שיהודי מאמין בחכמים שזה שמיע את האוזן, שמיע את האוזן הכוונה אמונת חכמים, אומר רבינו הקדוש, ואתה מתרצה מה שחכם אומר לעשות, אתה מתרצה לעשות, רק שקשה לך לשבור תאוות הגוף, הנה מדברים מאדם שחטא בכל איבריו, אז הוא יזכה. על ידי אמונת חכמים הוא יזכה לרפואה שלמה על כל רמח איבריו ושגידיו. וגם כן כתוב בכתבי אריזל, ראיתי בספר כשרות הצדיק, זה עשה אותו רב שמול הורוויץ, זה הצדיק לברכה, הוציא ספרון קונטרס על התקשרות הצדיק, שם הוא מביא בשם ספר הגלגולים מאריזל. אריזל שואל שני קושיות. קושיה אחת שואל אריזל, איך בן אדם שחטא, איך הוא מצפה לא לחטוא יותר? הוא מסביר, ומה אם לפני שהוא חטאת, לא יכולת להתגבר על היצרה שלך, עכשיו שכבר חטאת ואתה נמצא בידו, אז איך לא תחטא? אז הוא כבר יעשה איתך מה שהוא רוצה. ככה שואל אריזל. אני אמחיש את זה. אדם לא עלינו לעליכם, השם יציל אותנו. גנב, הצליח נגנוב, 20 שנה אף אחד לא תפס אותו.
בסוף המשטרה עלתה עליו ותפסו אותו. ודאי כבר לא יכול להתחמק מהם. או מה אם לפני שנתפסת לא יכולת להתחמק, עכשיו שכבר נתפסת ודאי שלא תוכל להתחמק. אותו דבר שעל אריזל, אם לפני החטא לא יכלת להתגבר, עכשיו שכבר חטאת, אז כבר אתה נמצא בידו, אז איך אתה מצפה לא לחטוא? זו שאלה ראשונה ששאל. שאלה שנייה של, כתוב, חז"ל אומרים, כל אחד יכול להיות כמו משה רבינו. שואל אריזל, זה לא נראה בכלל באופק, שאפשר, רואים צדיקים גדולים לא זכו להיות כמו משה רבינו. אנחנו נהיה כמו משה רבינו, איך זה יכול להיות? הוא מתרץ תירוץ אחד על שני הקושיות. הוא מביא זוהר הקדוש, יש חלק בזוהר, זה נקרא מדרש הנעלם. במדרש הנעלם מביא את הגמרא ביומה, כתוב, הבא לטהר מסיין אותו. מי שבא לטהר, רוצה לחזור בתשובה, רוצה לטהר, מסיין אותו. הבא לטמא, פותחינו. הבא לטהר, מסיין אותו. שואל הזוהר הקדוש, מי מסייע אותו? אז יש שם כמה תנאים, שכל אחד אומר מישהו אחר. יש תנא אחד שאומר שהשכינה הקדושה מסייעת אותו, יש תנא אחד שאומר מלאכי השרת מסיין אותו. יש תנא אחד שקוראים לו רבי נתן, התנא הקדוש רבי נתן אומר, מי מסייע בעדו? נשמת הצדיקים. ככה כתוב בזוהר הקדוש. מסביר האריזל מה הכוונה שנשמות הצדיקים מסיין אותו. אז אומר האריזל שיהודי שרוצה לחזור בתשובה ובא ומתחנן לקדוש ברוך הוא שחזיר אותו בתשובה, הוא כבר לא יכול לחזור לבד, כמו ששאל בקושיה, אלא מי, הנשמות הצדיקים מסיין אותו. דהיינו, אומר אריזל, שהקדוש ברוך הוא שולח ליהודי הזה שמבקש שהוא רוצה לחזור בתשובה, הוא שולח לו נשמה קדושה כמו משה רבינו או כמו רבי שמעון בר יוחאי. ושם רב שמואל הורוביץ כתב בסוגריים, דהיינו מקרב אותו לצדיק האמת. והצדיק האמת מתעבר בו. והוא זה שמסייע בעדו לחזור בתשובה, ואם הוא שומע בקולו מאריזל, אז הוא יזכה להיות כמו הצדיק, כמו משה רבינו, ואחרי 120 שנה יזכה לשב על ידו בגן עדן. כך אומר אריזל. בדיוק מה שלמדנו עכשיו בתורה, בתורה קכ"ט, ארץ אוכלת יושביה, שעל ידי אמונה והתקרבות הצדיק, על ידי זה אתה תהיה נאכל לצדיק, עם רצונך לעבוד את השם. זה מה שקראנו ברוך הצדיקים, ששמיעה זה אמונת חכמים, דהיינו הוא שומע ומתרצה לעשות כמו שחכם אומר, אבל קשה לו לעשות. עדיין קשה לו לעשות. אבל להיות שהוא מאמין בחכם, הוא מתרצה לעשות מה שהוא אומר, אז קראנו את המדרש, מרבי אבוע, אשר אבוע מביא, שלעתיד כולנו נהיה צמאים כנגד מי ששמע ללוקים ונגיד מה זה, איך זה שפל שלא קרה ולא שנה והרי יושב עם האבות, עם מוסיח עמהם והקדוש ברוך יענה לנו לא זכו אלה למפני ששמעו אליי שנאמר אוזן שומעת הוכחת חיים בקרב חכמים תלין. אז רואים רבינו הקדוש ואורחות צדיקים שמביא שני מאמרי חז"ל ואריזל שמביא את הזוהר הקדוש אומרים בדיוק אותו דבר. כולם אומרים אותו דבר, שעל ידי אמונת חכמים, ואתה מתרצה, אתה יש לך רצון לעבוד את השם, על ידי זה אתה תהיה נאכל למרות הצדיק. אלא מה שנשאר לנו להסביר כאן, לסיום, מה זה אמונת חכמים? מה זה נקרא אמונת חכמים? ומה מתבטא אמונת חכמים? איך אוכלים אמונת חכמים? מה זה בכלל? אז קודם כל, מה זה בכלל אמונה? אמונה אומר רבינו זה דבר ואיפה שלא מבינים. איפה שאני מבין ואני רואה, אני לא צריך אמונה. אני צריך להאמין שיש פה ספרים על השולחן, אני לא צריך להאמין, אני רואה. אני רואה, ממילא אני מבין שיש פה ספרים. אם תגידו לי שבתוך השולחן הזה, בתוך הדיקט למעלה, נמצא בפנים $100, אז אני צריך אמונה. אני לא רואה, וזה לא, זה לא מתקבל לשכל. צריך אמונה. איך מגיעים לאמונה? על ידי האמת. אם אדם אמיתי אומר לי, שאני יודע שאף פעם לא משקר, ואף פעם לא אומר דמיונות וחלומות, תמיד מדבר אמת, אז אני אמין לו, אף פי שאומר לי דבר מוזר. אבל כל פנים אמונה, זה איפה שלא מבינים. איפה שמבינים לא צריך אמונה, אז אני מבין. אז רבותיי, כשהחכם אומר לי, בשביל להתקרב לקדוש ברוך הוא, אני צריך לעבוד אותו יתברך, ולפרוש משהו יותר מעבלי עולם הזה, אז זה כל אחד מבין.
כל אחד מבין שאם אני יושב כל היום על הספה בסלון, רגל על רגל, עם קערה גדולה של פופקורן, עם קערה גדולה של פיצוחים, וקערה גדולה של גלידות, וכל מיני שטיות למיניהם, ועם מקטרת, עם סיגר, אמריקאי, כל אחד מבין, לא ככה מתקרבים לקדוש ברוך הוא, כל אחד מבין את זה בסך. לא צריך אמונה בזה. ואם אומרים לי שצריך להתקרב לקדוש ברוך הוא, צריך ללמוד תורה, ולהתפלל בכוונה, ולקום חצות לילה, וללך ליער, ולצעוק השם יתברך, כל אחד מבין את זה. שככה מתקרבים לקדוש ברוך הוא, ולא על ידי שאני יכניס את עצמי לאהב לעולם הזה. כל אחד מבין את זה בסך. דבר מובן מאליו. לא צריך אמונה. איפה צריך אמונה? איפה צריך אמונה? אז אם כן, מה זה אמונות חכמים? ועוד דבר, רבותיי, אם אדם מתקרב לצדיק ומציית מה שהצדיק אומר וישר הוא נהיה צדיק, אז גם לא צריך אמונה. אז אני רואה, ראי שקובד. אני צריך אמונה שאני מדליק את החשמל והחשמל נדלק. צריך אמונה שזה עובד. אני רואה. אם אני ניגש למכונה של שתייה, מכניס שם 3.5 שקל, ואני לוחץ על קוקה קולה, על אני יודע, פריגת או מה, ויוצא, זה, אני צריך אמונה שהמכונה עובדת? אני לא צריך אמונה, אני רואה שעובד. אם הייתי נוסע לאומה, חוזר, ישר צדיק גמור, לא צריך אמונה, לא צריך להאמין בצדיק, אני רואה. אני רואה ואני מבין את הצדיק. הנה, נסעתי, חזרתי, שם צדיק גמור, לא צריך אמונה. אם הייתי קם חצות לילה, והולך ליער, וצועק הקדוש ברוך הוא שם שעה, חוזר משם, הצדיק גמור, לא צריך להאמין, לא צריך אמונות חכמים. אני רואה, אני מבין. אז איפה צריך אמונה, רבותיי? איפה שאתה לא רואה, אתה לא מבין. בשני פנים צריך אמונות חכמים. מצד אחד צריך אמונות חכמים שאתה מקיים את העצות ואתה לא רואה את התוצאות. פה אתה צריך אמונה, להמתין ולהאמין, מה שחכם אומר זה אמת. איי, אני לא רואה, איי, אני גם רואה ההפך. לא, בסדר, אז אתה לא מבין, אבל תמין. בשביל זה אתה צריך אמונת חכמים. מה זה אמונת חכמים? עכשיו תמין. או מה שיותר נוגע לרוב הציבור, לא דווקא פה, אלא לרוב רובו של הציבור של עם ישראל, מה שבעיקר צריך לדבר, שבכלל לא הולך לנו עבודת השם. קשה לנו בכלל לקום חצות, קשה לנו בכלל ללך ליה, קשה לנו לשב, כמו שרבינו אומר, מינימום שעה כל יום. קשה לנו להתמיד בתורה, קשה לנו להתפלל בכוונה, קשה לנו להתגבר על התאוות והמידות רעות. אנחנו פה בה, זה הבעיה שלנו. אבל גם פה הצדיק אומר, פה כבר הצדיק אומר דברים שלא מובנים לנו, שזה לא מתקבל על הדעת שלנו. הצדיק אומר, מעט זה גם טוב. הצדיק אומר, נקודות טובות. הצדיק אומר, אתה לא יכול, אבל תרצה לפחות. זה דברים שלא נשמע לנו, זה דברים שאנחנו לא מבינים כבר. אין לנו שום השגה בזה. זה דברים שלא מובנים לנו. זה דברים שרק אמונת חכמים. צדיק אומר, מה זה טוב, אני מאמין? אני לא מבין את זה. שאל אותי אישי, אני לא הייתי ככה אומר. אני תמיד מבין, אם הייתי אומר הרבה תהילים, הייתי לומד בהתמדה הרבה שעות, הייתי מתפלל כל תפילה כמה שעות בכוונה, הייתי יוצא לשדה ובוכה לקדוש ברוך הוא שעה מינימום ממלא לפחות כוס כזה עם דמעות. הייתם מבין, ככה אפשר להיות יהודי כשר. אבל שאני בוער בי כל התאוות רעות וכל המידות רעות, ובקושי יכול משהו ללמוד, בקושי משהו להתפלל, ובקושי משהו יכול לדבר לקדוש ברוך הוא, מזה אפשר להיות יהודי כשר? פתאום, איפה? זה השכל שלנו אומר. ולכאורה אנחנו צודקים. אבל פה צריך אמונת חכם. אבל הצדיק לא אומר ככה. הצדיק אומר, ההפך מהשכל שלנו. פה רבותיי צריך אמונת חכמים. פה צריכים אמונת חכמים. ויותר צריך להאמין באמונה שאני מאמין בצדיק שזה מועיל. הנה למדנו היום משלושה צדיקי יסודי עולם, רבינו הקדוש, מאורחות צדיקים, מביאים מדרשים, מאריזל, מביאים מדרש הנעלם מהזוהר הקדוש. כולם אומרים אותו דבר, שעל ידי אמונת חכמים, ואתה רוצה לעשות מה שהחכמים אומרים, אבל על ידי זה בסוף אתה תזכה להיות חכם. גם אתה תזכה להיות צדיק בסוף. אתה גם בסוף תזכה להתנקות בכל התאוות, המידות עוד, ותהיה צדיק. זה לא נראה לנו באופק בכלל. אני כבר מסתובב אצל רבינו 30 שנה, לא רואה את זה באופק. אני רק רואה, נהיה יותר ויותר גרוע מיום ליום. אבל מה? אני זרקתי את השכל שלי. אין לי שכל, רבותיי. השכל שלי זה פנטזיות. השכל שלי זה פנטה וטעם אורנג'אדה, לפעמים וטעם לימונדה. זה השכל שלי. אני יודע כבר, אין לי שכל.
אם יש לי שכל, אז השכל שלי זה להבין בשיש, או פורצלן, או אני יודע מה. זה השכל שלי, מה יש לי שכל? הכל שרוף אצלי. אני יודע מה שרבינו אומר, זה מה שקיים אצלי. זה אני מאמין. אני לא רואה, נו בשביל זה צריך אמונת חכמים. אם הייתי רואה והייתי מבין, לא הייתי צריך להאמין, אז הייתי רואה. רבותיי, שמו טוב. שאלו פה מקודם, בהתחלת השאלה, מה זה אמונת חכמים? לשמוע בכל החכם. מה לשמוע? לא יכול לעשות דברים גדולים. אבל תשמע לו, הוא אומר לך נקודות טובות. הוא אומר לך, אפילו אתה נמצא על הפנים, הכל לא הולך אצלך, הוא אומר לנו, תתחזק בנקודות טובות. לתפוס טילים, נגיד פסוק טילים, אתה יכול עכשיו? בוודאי שכן, רק בשביל מה? אלא מה אתה אומר עם השכל שלך, מה זה יועיל? אני אגיד פסוק טילים, נו בסדר, מה הבעיה? אני יכול להגיד אותו. אבל מה זה יועיל? סתם לבטלה. סתם להתאמץ על דבר שזה לא יועיל לי? חביבי, זה השכל שלך, אומר. אבל השכל של הצדיק לא אומר ככה. השכל שלך אומר, זה שווה הון רב! זה יקר מאוד מאוד בין הקדוש ברוך הוא, תעשה אותו! ואם אתה מאמין כך, אז לא רק תגיד מזמור, פסוק תילים אחד, אתה יכול להגיד עוד פסוק, ואתה יכול גם להגיד מזמור שלם, ועוד מזמור שלם, ועוד מזמור שלם. ובסוף היום, כמו שאני תמיד אומר, שפעם אחת מישהו נכנס לתחנת דלק ושואל, כמה עולה טיפה דלק? אומר לו, מתדלק, טיפה דלק בחינם. אומר, בבקשה, תטפטף לי טנק שלם, תן רק טיפטות, טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה. טוב, אז זה בדיחה יפה. אבל בעבודת השם זה לא בדיחה, זה אמת. היום רבותיי, בדורנו, אין כמעט אנשים שיש להם כוח לעשות קילוח בעבודת השם. אין כמעט כאלה. יש יחידי סגולה, אבל רוב רובו של הציבור, אנשים חלשים, אין להם כוח. אבל טפטוף בעבודה שם כל אחד יכול. רק למה לא עושים? מה זה שווה? אפילו עושים את זה, לא עושים את זה באמונה. עושים את זה בגלל אין לי ברירה, אני חייב. זה נעשה, היית תתפטר כבר מזה. אבל אם הייתה, היית יודע מה אתה גורם. מה אתה עושה עכשיו, איזה נחת רוח גדול בשמיים אתה עושה, בזה שאתה מתפטף, טיפות של תורה, טיפות של תפילות, טיפות של יורי תשובה, טיפות של רצונות וכיסופים, טיפות של שמחה, טיפות של צדקה. אם היית רואה מה אתה עושה למעלה בשמיים, היית כל הזמן כמו חייל נאמן, בחזית, בצבא השם, ונכון, לרחבת השם צבקות. לא היית אף פעם נפול בדעתך ממה שעובר עליך. שאתה כזה בר תאווה וכזה חתיכת בהמה אחת גסה. אתה לא היית נופל מכל זה, אלא היית מתחזק. איפה אני יכול קצת למעט בבהמיות שלי? אפילו טיפה. איפה אני יכול קצת להרבות בעבודת השם? אפילו טיפה. אבל עוד טיפה, עוד טיפה. בסדר, אתה לא יכול לשב שעה עם הקדוש ברוך הוא. קשה לך. קשה לך כל יום לשב, להתפוצץ שעה ולי דיבורים ולי שום דבר. ככה יבש, קר יבש, ועוד אוכל חצץ מרגיש. לא כל אחד מסוגל לזה. קשה לו לשבור תאוות גופו, אז גם זה קשה לו. אבל הצדיק אומר, מעט זה גם טוב. אבל אני לא מבין. נו, פה מתחילה אמונת חכמים. ועל ידי אמונת חכמים, ארץ אמונה, אוכלת יושבי, אתה תהפך לבחינת אכילה, שהצדיק אוכל, גם אתה תזכה בסוף להיות צדיק. ואם לא פה, השמה, בעולם הבא. שפל, שלא קרה ולא שנה, והרי הוא יושב עם האבות, הוא מסיח עמהם. כולנו נהיה צמאים, הקדוש ברוך הוא יגיד, מה אתם צמאים? לא זכו אלה, למפני ששמעו אליי. שנאמה, הרוב נשמע תוכחת חיים, בקרב חיים תלין, מה פה שהוא שמע? הוא רצה להשתדל מעט מה שהוא יכול. אז הוא זוכה. רצה, הוא רצה בשלמות, אבל הוא לא יכול, היה לו קשה להתגבר, אל תעבוד גופו. רבותיי, זה נפלמוית. איזה יצא נפלא יש לנו פה. אמונת חכמים. רק כמובן צריך הרבה לבקש. האגו שלנו, קשה לנו להתבטל. כתוב, המחובר לטהור, טהור. שואל הנרוי מלמלך, רבי למלך, שלוטה יגן עלינו והכל ישראל אמן, שואל קושי עצומה, מה זה לא פייר? איפה היושר כאן? הטהור עצוני, הטהור, כמה דם הוא שפך, כמה יגיעות, ימים ולילות, שנים, על גבי שנים, כמה הוא התייגע עד שזכה להיות טהור. בא אחד מתחבר לו, הוא נהיה טהור, מה? זה לא פייר. הוא התייגע עשרות שנים עד שהוא נהיה טהור,
בא אחד מתחבר, בואו נהיה קרטור, מה זה? איפה היושר? איפה הגינות? מה קורה כאן? אלא אומר הנועם אל המלך, העבודה של להיות מחובר לטהור הרבה הרבה יותר קשה מלהיות טהור לעצמו. מה הכוונה? מה זה להיות מחובר לטהור? לבטל את עצמי לטהור. כשהטהור אומר לי משהו, אני מאמין, גמרנו, אני מקבל. זה קשה מאוד. הגאווה של האדם לא נותן לו. מה, אני אשמע, לא, אני, מה, אני לא משהו? אני גם מבין משהו. אני גם יש לי דעה, נכון? הוא צדיק, הוא טהור, נכון, מכבד אותו, אבל גם אני מבין משהו. זה קשה מאוד, אני אין לי שכל, אין לי כלום. ובפרט הצדיק אומר לי דבר שזה מאוד מאוד מוזר לנו. ואת זה גם טוב. זה בכלל לא מוכן לקבל לך. לא מוכן, מה פתאום? אם העסק דופק טוב, אז אתה לא צריך אמונה, אז אתה מבין בעצמך שזה טוב. אם העסק דופק, אם אתה קם כל לילה חצות, הולך ליער, ממלא כמה ספלים עם דמעות, אתה צריך אמונה, לא צריך אמונה, אתה רואה, העסק דופק, בסדר גמור. אתה צריך אמונה, לא צריך שום אמונה. אמונה צריך, אבל שאתה לא רואה, אתה לא מבין. אתה רואה הכל על הפנים. ופה תאמין הצדיק, שהצדיק אומר לך מה זה טוב. פה תאמין שהצדיק אומר, יש לך אמונה בי, אתה תהיה בסוף כמוני. תאמין בזה. אז זה צריכים להתפלל, בור עולם תן לנו אמונת חכמים. רב לוי יצחק בנדר, עליו השלום, היה מספר לנו בזמנו, לפני 90, קרוב ל-100 שנה, שהוא היה באומן, הוא ראה אנשי שלומנו, הגדולים אפילו, היו יושבים לילה שלם בציון של רבינו ומבקשים, בור עולם תן לי אמונה. תן לי אמונה. תמיד היה מסביר לנו, מה מבקשים אמונה? לכאורה אמונה זה דבר פשוט, אבל לא, אמונה זה ביטו לגמרי, אני לא רואה שום דבר, לא מבין, ואני מבוטל. הצדיק אומר לי ככה, ארץ אוכלת יושביה, אני מאמין בזה. יש הרבה תפילות על זה. הרבה הרבה לבקר, יש בעולם תן לי אמונת חכמים, זה על רבותיי. על ידי אמונת חכמים, המחובר לטהור טהור. אין חוכמות רבותיי. המחובר לטהור טהור, ארץ אוכלת יושביה. אתה המחובר לטהור, תהיה אתה גם טהור. זה צריך הרבה אמונה, צריך לבקש. אין עצה רבותיי, רק לבקש אמונה. בורם, תן אמונות חכמים. תן לי אמין כל דיבור שהצדיק אומר לי. הצדיק אומר לי שאין שום יש בעולם כלל, תן לי אמונה שאני אמין בזה. אף פי שאני לא רואה את זה, אם תשאלו אותי, ב-100% יש יוש, רבותיי. שאלו את השכל שלי, 100% יש יוש. אין לי צל של ספק שיש יוש. אני רואה ברור שיש יוש. אבל אני זורק השכל המטומטם שלי לפח השפעה, הוא לא שווה הגבורה שחוקה, הוא לא שווה השכל שלי. לא מאמין לשכל שלי שום דבר. השכל שלי שרוף לגמרי. מלא פגמים. אני יודע מה שהצדיק אומר זה אמת. אני לא מבין את זה, אני לא רואה את זה, אני מאמין בזה. אמונה, אין. תתחיל לשאול אותי שאלות, אין לי מה להגיד לך. אתה צודק ב-100% מה שאתה שואל. אבל אני יודע דבר אחד, אנחנו לא בני אדם בכלל, הכל אצלנו שרוף, אין מוח, אין לב, אין כלום, הכל שרוף. 24 שעות מלא פגמים, עם קצת מצליחים, מלא גאווה, אז מה יש לנו? כלום אין לנו. רק לזרוק את השכל המתונף הזה, המטורף הזה, המשוקץ הזה, לזרוק אותו בפח, השפעה, לא יודע כלום, לא יתחשב עם השכל שלנו, כי הוא לא זה. מה שהצדיק אומר, זהו זה, זה קדוש אצלי. אתה מבין? לא מבין כלום. לא מבין כלום. אבל הצדיק אומר לי, אני מאמין, אני מאמין, אמונה. ומה יהיה על ידי אמונה? אתה בסוף תהיה נחל עמוד של הצדיק. כדי לזכות לאמונה, לבקש הרבה, בעולם תן לי אמונה, תן לי אמונה. הרי בעולם אני רואה, מי אני, מה אני? מה יש לי? יש לי משהו, אין לי כלום, כלום אין לי. רק מה שהצדיק אומר לי, זה מה שיש לי. וכמובן, לרצות, לקיים בשלמות את העצות של הצדיק, כמובן. לבקש על זה, אבל בינתיים רבינו אומר, מה זה גם טוב, להאמין שזה טוב, להאמין שכל דקה, כל רגע, כל דיבור שאני מדבר לקודש ברוך הוא, זה חשוב ויקר מאוד. ועל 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 כולם, עצם האמונה שאני מאמינים בצדיק, על ידי זה לבד הצדיק יעלה אותנו ויתקן אותנו ויביא אותנו גם כן להיות צדיקים גמורים בעזרת השם. מי שיש לו באמת שכל אמיתי זה רק הצדיק האמת שהוא זכה לתקן את עצמו לגמרי לגמרי, לנקות את עצמו שלא נשאר אפילו ריח של משהו עבלי עולם הזה. כזה מן הקיון רבינו הגיע, והוא אומר לנו שאין שום יש בעולם כלל, והוא אומר לנו נקודות טובות, זה חשוב ויקר מאוד בעיני הקדוש ברוך הוא. אם אתה מאמין בזה, אתה כל הזמן
אתה כל הזמן טרי בעבודת השם. אין לך שום נפילה בדעת. מה שלא עובר, אז מה? אז מה אם עובר? אז מה? צדיק יתקן הכל בסוף. קדוש ברוך הוא יזכה אותנו שנזכה כולנו לאמונת חכמים. על ידי זה, בעזרת השם, נזכה להיות נאכל למהות של הצדיק. על ידי זה נזכה בקרוב לגאולה שלמה במהרה בימינו, ונאמר אמן. רבי חנני מלכה שאומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפי כך יברא להם תורה מצוות, שנאמר הדיני חפץ למען צדיקו, יגדיל תורה וידיר. גדל ויתקדש, שמי רבו, ועוד מדי ואוכל ראות האב, ימיך מלכות האב, יצמח וקנה וקורא ומשיכי, חיי חוינו וימי חוינו וחיי לכל בית ישראל, ואנגו לא מזמן קורי ומרומי. ישדור ויחלה ושלור שמי וקודישו בריחו ואיזו מן כל בריחוסו ושירוסו ושמחוסו ונחמוסו למירון ולמון ומרומי על ישראל ועל רבונון ועל תלמידיון ועל תלמידי תלמידיון ועל כל מן דוסקים ולרעשת ועשו כאן לשעודים ולבחלה שער ועשר ידון ולאון ולכון שלום הרב וכין אבקיס דבר רחמים וחיים נבריחים ומזוהים הרביך יפוקון ונקודם אבינו ושמייל ואב ומרומי יש לנו רבים עם שמי ולחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ומרומי ויתה שלום עם רגעו וברך ועשה שלום עלינו ועל כל ישראל ומרומי ערבית מחפשים שמחה אמיתית אמונה וביטחון רוצים להתעורר ולהתחזק חייגו 02-99-50,000 24 שעות ביממה של עצות ושיעורים מפי משפיעי דרכו של רבנו נחמן מברסלב על נפש עייפה 02-99-50,000 לנשום ברסלב